אבי, מה אתה אומר, קצה? שלם. אני בדיוק עשיתי מהמספרה, הנה המספרה פה. ושימו לב, עוזרן הגיע עם האוטו של העבודה. עוזרן, מה הבאת לי? רובוט ערך, זה דרמטי. טו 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 טו, סליחה על האיכות, אני עם אייפון. טו טו טו, אוי, איי, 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 איי. הנה פה בצד. רגע. טוב, אני רואה, רשום עם ארבע או משהו. רגעים קטנים של אושר. וואי, וואי, וואי. מה לי לישון עם זה ככה בלילה ברחוב? אבל מה אתה עושה? למה? מה קרה פה? יש פה גלגל של אופניים. לא פלא שזה לא נכנס. טוב, אז כן, אז כן. זה לא נכנס מאחורה, אני לא יודע מה קרה. טיטיטיט, 1, 2, 3. לא לשרוט לי את הדשבורד? איך זה נכנס? כמה מקום יש ב-S2000, איזה כיף. רגע, חכה, מדבקות. טוב, בקיצור, הנה המדבקות רגע מגיעות. צריך להגיע הביתה, להרכיב לבד, אין מה לעשות לבד. יאללה. הנה היפהפייה שלי פה, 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 פה. האמת היא שבתוכנית המקורית הייתה שעוזרן ומרק יעזרו לי, כמו שהם תמיד עוזרים לי, ואני אעשה את זה ביום שישי, אבל אילוצים כאלה ואחרים, היום יום רביעי, אני עובד היום בלילה, אתמול עבדתי בוקר וערב, ומחר בבוקר, בשעה 7 בבוקר יש לי כיוונים, אז אין לי ברירה ואני צריך להרכיב את זה לבד. לכן נעזרתי באחיין המאלף שלי, תראו את האחיין שלי אליי, שאני שרוף. והוא עוזר לי היום בכל הדברים. אז הנה הציוד, והנה היפהפייה שלי קצת לפני. אני מבטיח שאני אשתדל גם לעשות שוטים סינמטיים וגם לתעד הכל, אילה יעזור לי לצלם ויעזור לי להרכיב. אני מקווה שאני צריך לעשות הכל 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 ביחד, אבל אין לי הרבה זמן, אז מתחילים. 1, 2, 3, חלום מתגשם, קדימה. דודי, עוד הפעם, תודה, הגשמת חלום, הגשמת חלום, הגשמת חלום, פשוט אין מילים. פוץ, מהקויל עובר. כמובן שכדי לעשות את זה כמו שצריך, צריך לשים בול ג'וינטים כדי להחזיר את המשולשים למקום. בינתיים לצערי הגיעו בדואר רק הבול ג'וינטים לחלק הקדמי, האחוריים בדרך. אז בכל זאת, מוצר סופר יפה, שימו לב, בדי קלאב, דנה ברג'יל, אחלה מוצר, אחלה משלוח, תודה רבה. בחוץ. אז הגיע כבר הערב, חושך, זה מה יש, מה נעשה. מרק ועוזרן הגיעו לעזור לי, שזה אחלה. אז קודם כל אני מצטער ומתנצל כמה וכמה פעמים על זה שלא הספקתי בעצם לצלם הכל, כי אין מה לעשות, הגיע לחץ של זמן ואיכשהו פחדתי לא להספיק, אז לא צילמתי, סורי. בכל מקרה, כל הדברים מורכבים, שימו לב. עוד יומיים המרוץ, כלום עדיין אין, אבל אני מחזיק אצבעות שהוא יגיע היום. אתמול עבדתי לילה, אחרי הרכבה של הכל עוברים והכל, אז הלכתי לעבוד. חזרתי הביתה בשעה 3, התעוררתי בשעה 5. בשעה 6:30 אני בדרך לרמת גן, הולך לכוון את הכל עוברים, לכוון את האוטו. זה
זהו, סופר צפוף, סופר לחוץ, אבל מצד שני, מה זה מגניב, מה זה מרגש? יאללה, בוא נתחיל את היום. מה אני? כפרה, איזה שעה יפה. תקעו לך את האוטו, מי שיפתח הדלת עליך חבל. את עומרי? מה זאת אומרת מה אם אתה יפה, נלם? אתה תהיה מפורסם היום, ארתור, אתה מפורסם. זה המסגר מספר אחת בה. הכל ארתור עשה, כל המוסך הזה. אז בוקר טוב, איזה כיף, איזה כיף. אז הנה הגענו. הכי מלחיץ בארץ, הנה בור. הכי מלחיץ בארץ. יפה שלי, תראו כמה היא נמוכה. תראו מה זה, הוא לא עוזב אותי, הוא לא עוזב אותי, הוא לא יכול, הוא לא מסוגל. איזה קרוב. יאללה, בוא ניסע, אין לנו זמן. טוב, אני צריך להשאיר את האוטו שלי, מה יהיה? נצלם להם איך האוטו בא הזה. איזה אוטו, זה הרע שלי. שימו לב על מה עוזרה נוסע היום. הופה, איזה יוקרה. יוקרה. אתמול ראו אותך על קודיאק, זה נראה טוב, אתה יודע, איכות. אתה לא מכניס את זה בכל מקום. שימו לב. עזרה, תפסיק סלף. אהו, כולו. כולו, אני רק יוקרה, רק יוקרה. ראיתי משהו נוסע, אני לא יודע איפה, זה לא חזר. הנה האוטו שלי, הנה, אונו. יאללה, החור בגג בטיפול. אני נוסע עם עוזרן באוטו המסחרי של העבודה. עומרי, סיים את הרכב. אוקיי, שימו לב, בוא נשמע מה יש לו להגיד. עומרי, איך היה? היה מעולה, רכב פצצה, שיהיה לך בהצלחה חביבי. אופה... מוכר? אין לי כסף, אבל... מוכר? לעולם, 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 לעולם לא מוכר, לעולם. לעולם. לעולם לא מוכר. בכל אופן, הנה, נגמר. טוב, הגיע הערב, והערב הגיע לא טוב, לא הגיע כלום. מה שאומר שאני לא משתתף, ובאתי למוסך של בן, ופיליפ פה. ומסתבר שלפיליפ יש רכב סופר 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 מגניב, ובגלל שהוא סופר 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 מגניב, אז הוא התקלקל. פיליפ רוצה לספר לאנשים מה קרה, שגם לא רק אני אבכה פה, כי גם אתה אמור לבכות קצת. קרתה הבעיה. איפה להתחיל? יש כמה תקלות. קודם כל אין ברקסים. הדוושה מגיעה לרצפה פתאום. וזה קורה פעם לפי המצב רוח של האוטו. אין לנו מושג מה זה. אחרי זה, הגלגל היה מתנדנד ככה. ואני לא מגזים שאני אומר ככה. נשבר המסב, שחרש תנב. הזמנו מסב אתמול, מיליאב, תודה. הגיע היום, הבאנו את המסב לפה, פירקנו הכל, גילינו שהנב החרושה והרוסה. וואלי. נסענו לבית. של היבואן, שוב ליאב סידר אותנו, והבאנו נאבה, הרכבנו את זה, עכשיו אנחנו מחכים לעשות את ה... לטפל בברקסים, ונקווה שנצליח. אחרת אנחנו בבעיה. אז היתרון של פיליפ, שלפיליפ יש גג, בגלל שפיליפ יש לו גג, אז הוא יכול להתחרות ככה. לי אין גג, אז אני צריך קשת, כלוב, חצי. הזמנתי לפני חודש ושבוע, ו... לא יגיע. כן, אז קצת הרבה מבאס, אבל זה מה יש. ועם זה ננצח. כן, הוא ינצח. ואם הוא מרוץ הזה, במרוץ הבא. הוא ינצח, אני... כן, בסדר. אז למרות שכל היום היה בשורות לא פשוטות היום, אז הנה, בשורה משמחת. הגיע לי הגג בד עם כל החורים, כל הפתרונות, אז הנה, החורים המזעזעים האלה. נגמרו, הנה הגג החדש שלי. אורי עכשיו, כדי שזה ייכנס לי באוטו, אז אורי פותח את הקרטון. אורי, תגיד שלום. אהלן, מה קורה? אורי, מה קורה? אורי, אפשר להראות להם ככה בקטנה את מה שיש שם ב... בוודאי. שם? אז אני, בזמן שאורי פותח את הקרטון, אני אראה לכם קצת טיפה, טיפה ככה. טיפה. בשושו, בשושו, בשושו. רגע, רגע. אף אחד לא ראה אותה עדיין, אז כאילו זה די הפתעה. הנה פיליפ אמר, וואו, ישר. תראו כמה היא יפה. אני גם פעם ראשונה רואה אותה. איזה יפה היא, וואו. כל בפני כלים, מעניינים.
תודה. מתי נוסעים? מקווה שבקרוב, צריך לעבוד. לא, זה מחר אני אעבוד על האוטו, ירכיב את הכל, והיא נוסעת. אנחנו חייבים לזוז, אנחנו נגיד שלום לאורי. חוזרים לבן, ואז אני חוזר הביתה, להתחיל לפרק את הגג. גם מאחורי. אורי, תודה רבה! תודה שבאתם ועברתם מעבר לקו הירוק. סור בדרכים. בשביל גגות אנחנו מגיעים לכל מקום. כן, בשביל הגג באמת עזרא וחס אפילו ל... תראה את החורים. הולך להביא מאיזה כפר, זה בטוח. קל, חופשי. טוב, אבל אני רוצה לדעת כאילו מה עם הקשת. אז זהו, שהקשת לא הגיעה. רק הקשת, הקשת חסרה לך בשביל המרוץ, כאילו, אתה לא יכול להתחרות בזה? פיליפ לא יכול לגפף קצת... תראה, פיליפ חשב על זה, חשבנו על זה, אבל הוא התעצל, אמר לו לעזור. יום שישי הגיע, הגענו לאבי, הייתי אמור להרכיב צמיגים וכאלה, אבל כמו שאמרתי אתמול, אין מה לעשות, זה לא יקרה, אז לפחות... אז אנחנו רוצים ג'אנטים חדשים, ואנחנו בודקים, אז בואו נראה. יש מנוע 8 בין 6 ל-8. כאילו 6-8 זה מנוע 1, ו-3 עד 6 זה... אתה 3? תכירו את האבי. כן, 3 עד 6. אבי מעניינים. בוקר טוב. בוקר טוב. היום אנחנו עושים חיים. רגע, זה אחורי? שימו לב. זה הכיתה. זה פחות משופה. בואו נתראה. זה עושה יפה. אתה ראית את זה? עוז גבולי מאוד. למה? מה למה? כל הגלגל בחוץ. לא, וואי. רגע, לא, זה אפשרי. אתם לא יכולים לראות את זה. אתם רואים, אנדרי הגיע, אבל לפני שאתם רואים את אנדרי, אנחנו נגיד שלום לדבר היפהפה הזה. שלום, עולה, מה אני? איזה טיל, מה קורה? טוב, אז פריים אחד של האוטו, רגע. לא, אבל שחור לא הייתי עושה. אם כבר איזה גן מתה, גן מתה לא. עזרא, נהיה לי חם. אנחנו היום ביום שאנחנו אמורים להתקין לאוטו שלי גג חדש. הוא לא אכפת לו, הוא בשלו, ג'אנטים, עניינים, סידורים. איך אתה מעביר עכשיו חינוך, זה מעניין אותי? איפה החיים שלי? אבי, מה אתה אומר, איך יצא? מושלם. האמת, באמת, יצא מושלם. קראו את האופציה, רגע, אני אעמוד פה, אני אראה לכם. עוזרא, אבי אמר שאני צריך לעשות סיבוב על האוטו כדי שתראה איך זה נראה בנסיעה. אני חייב לראות את זה בנסיעה, אח שלי. אני אומר לך, בנסיעה זה מדהים, סכינים אחי. סכינים. שלום. תראה. הוא לא מעט, שימו לב. מה יש, מה? אתה הורס את הפריים, שאנס. לא ככה, לא עולים על האוטו. אני אדבר איתך. איך פותחים את הדלת? שבי, זה נראה כאילו אתה מנסה לקנוב את האוטו, אח שלי. זה לבנה. ישראל! מה הוא עושה, אלוהים? תשמע, ככה? יש מלא מקום. טוב, אנחנו סופר מבסוטים, הולכים להביא ניטים להחליף גג לדבר הזה, כי זה כבר קרוע וכאלה, לסוסיטה, כן? לסוסיטה. אז הולכים להביא ניטים, ברגים, אבי יגיד לנו מאיפה לקנות, שימו לב, אבי פאנצ'ר מאחר יגיד לנו מאיפה לקנות. בוודאי, יש פה חנות ממש מעבר לכביש, אחרי. בכל מקרה, אבי, תודה. ענקית. בכיף, אח שלי, תמיד. אין דברים כאלה, באמת? יאללה, ביי.
כן, עזרה. מה, אנחנו סגורים על זה, נכון? אין מה לעשות. אני חייב לציין שאני מאוד נהנתי עכשיו. למחירה זכוכית של 10,000. תשמע, אני חושב שככה זה פצצה. תראה איזה יופי. אתה מקבל אוויר אחורה, נכון? מקבל. קח קאטר. לא, היינו מתחיל. כולם אתה גוזר? יש עגלה כזאת, שתי קומות, עגלה כזאת. אתה מוסיף מוזיקה? שיט! אנחנו בשלבי סיום של ההתקנה של הגג. האוטו עדיין מפורק, אבל כאילו הגג יושב, נראה אש. ככה נראית אגדה בלי כל ה... ככה נראית S2000. ככה נראית S2000, אין דבר כזה אגדה, שוב לא בתמוח, תודה רבה. זה לא שיש פה איזה 8 מיליון פלסטיקים שצריך להחזיר. זה לא סתם פלסטיקים, זה פלסטיקים כחולים של אגדה. זהו השעה, עוזר, מה השעה? 5:15. 5:15. נגמר, 5:30. נגמר, הנה. שימו לב לגג החדש שלי. אין קרעים, יפה, כמו שצריך. איזה כיף, עוזר, מה אתה אומר? יאללה, עוזר דופק לי שטיפה לאוטו. עוזר! עזרה, שעה. חיים שלך דבש. 6:30, אני יותר לא קם לשום מקום. טוב, אני הולך למרק. הנה היפה שלי, תראו איך היא נראית, סוף סוף היא יפה. אתה לא מראה את הגג. תכף אני אראה לכם, הראה לי את הגג החדש, למה? הראה לי את זה מקודם. כן, עכשיו... מרק חזר, מרק היה בצילומים וחזר. שימו לב מה אנחנו עושים בשעה כזאת, במקום כבר לנוח וזה. מרק, מה אנחנו עושים? מחליפים את הזה, וזה. אתם רואים את זה לא מודבק, כי פירק מה זה לפני כן. שים את זה בכיס ואחרי זה בפח. ויאללה, תביא פה עוד רגע. כן, אני לא רואה כלום. טטטטם, שימו לב. אז מה עושים? עוד מה העניינים? כולם במרוץ. פה חסר פה. מה חסר פה? כולם במרוץ, וכן, חוץ מזה שחסר גג. אבל כן, חסר כלום. לא, אבל הגג... חדש. צהריים! מרק, הוציא מצלמה.
היום, אני מחכה להשקיעה כדי לצלם. זוהר אומר שהשקיעה בעוד שעתיים. אתה לא מחכה לשקיעה, אתה הולך לישון פה שהשקיעה תגיע. עכשיו ארבע, אלק. הוא בראש שלו, אני יכול לחזור. ברור. אני יכול לישון, שחק עם הקטנה. אני הולך, מטייל עם הכלב, חוזר, מתקלר, מגיע לפה, אתם עוד יושבים פה בלי שקיעה. מה יש לכם? שעה ו-40. בואו נלך נאכל משהו. הוא סתם שלילי, אנחנו נהנים בכל רגע.